ערב טוב, אני מאוד נרגש להיות כאן ביחד עם אגי מישון, שאת ההיכרות הראשונה שלי איתה זה היה במסגרת סדנת הליקון, הייתה אחת המורות, אחת המנחות, ועד היום יש כל מיני שורות שיר שאמרת לי להוריד ולא הורדתי, ועד היום אני מצטער בפגני אורגני, ואני כל פעם, ואני לא יכול לחזור לשירים האלה. אז זה חלק מהמפגש שלנו שמלווה אותי. אני כל כך פעלתי והתרשמתי מאגי כמשורר וכאדם, אז הלכתי ועשיתי מעשה. אין לי שום מגיעה לקולנוע, אבל החלטתי לעשות סרט על אגי מישון, סרט של חצי שעה או משהו כזה, לפני די הרבה שנים עם שני חברים. הייתה בעצם הזדמנות גם ככה להכיר אותך, ואני רוצה להזמין אותך לפתוח ולקרוא שירים במקום שבו את כותבת. תודה רבה, גלעד. אנחנו נפתח במין התמסרות כזאת בשירים של כל אחד מאיתנו מהמקום שממנו הוא בא, גלעד ירושלמי, אני לא צריכה לומר, ואני מכפר מרדכי, שאף אחד לא יודע בדיוק איפה זה. ויום אחד עשיתי מסיבה והייתי צריכה להסביר לאנשים איך להגיע לכפר מרדכי, ואני מסבירה את זה תמיד מילולית. בסוף יצא מזה שיר בשם איך להגיע אליי ב-Waze, בתוכנת ה-GPS של הסלולרי, ואני אקרא לכם את זה, איך להגיע אליי ב-Waze. רד מדרך המלך והמשך ישר עד לכיכר שלושת הזיתים. אין לך מושג מי הוא המרדכי שעל שמו נקרא הכפר הזה, שכולם מבלבלים אותו עם יד מרדכי. בעוד 100 מטר פנה שמאלה, פנה שמאלה. מימין תוכל לראות חבילות חציר בדרכן אל הלחם, ולהריח אם תפתח את החלון שלט לך. מישהו אופטימי עם אוזניות יצעד תמיד ומרץ ממול, אשאר בחוץ את המרפק וחלוף על פניו עד לתי בו חוצים טווסים את הצומת. אחד מהם התחשמל פעם כשניסה להמריא וצנח סמור זנב לעיני זוגתו. ילדים תלשו ממנו נוצות וקישוט עד שנאכל על ידי העורבים. פני ימינה. השמש עכשיו בגבך, אם כי יפה יותר לראות אותה ממלאת בכתום את מראת הצד. בשעה הזאת, שעת הצלמים, ענני נוצה וניחוח האלמון. כשתחלוף על פני גשר מעל אפיק אכזב של הסורק, ישתנה פתאום מצב הרוח שלך, ומראה גגות המכסים את הבתים, יעורר בך געגועים של יתום. משם כבר פשוט להגיע אליי, אפשר אפילו בניוטרל להתגלגל עד לשלט משעול, ממנו יצאו לקראתך כלבים שינבחו אך גם יחשקשו בזנב, ולפני שתצא מהרכב תצטרך להחליט לאיזה קצה להאמין. אני חושב שזו תגובה שלא חשבתי עליה, ואני אקרא שיר שעוסק באמצעי ניווט קצת אחר, ב-GPS. אוקיי, זה אותו דבר. כן, זה ה-Waze, אני לא מבין בזה, בסדר, ב-GPS, אז סלחי לי. מה הדרך לאהבה? אני מגיע בנסיעה מהירה לשלט ברוך הבא, שניצב כאילו מיועד לכבודי, על רגל אחת, ציפור נפש עירונית. אני נאלץ להרת מעגל תנועה עמוס אוהבים בחליפות גידול של ערב. סובב עמם את הכיכר שוב ושוב, משחזר לבט אחר לבט, מבסס דלק, מרוויח זמן.
מזגזג עם פנסי ערפל בין נתיבים חדשים מהבהבים קהילות של קדושים. פותח חלון חשמלי, שואל לאן לפנות. עוברת אורח ותיקה מכוונת אותי. תמשיך ישר. נהג צעיר צועק שאני צריך קורס נהיגה המונה. סע כבר. בפנים ה-GPS אומר, לא חשובה הפנייה. שמאלה עוד 360 מטר, ימין הצה ביציאה השלישית. כשתיסע שמח, גלעד, הגעת ליעד. אז בתור קרמות חי שאני גרה בו, זה נמצא באמצע משולש ברמודה כזה של שלושה שדות תעופה, תלנוף, חצור, פלמחים, כך שמעל הבית שלי באופן קבוע יש הליקופטרים. ואני, חברים שלי כבר יודעים שאני אומרת רק רגע המטוס, עוד רגע. אפשר לעשות סרט הזה. ממש, כן. יום אחד אפילו חיפשתי איזה נולמן במצב טוב. אי אפשר לשמוע מוזיקה, אי אפשר כמעט לעשות כלום. מפקד פלמחים אפילו הבטיח למען השירה לנסות להזיז אותם קצת לכיוון גדרה, אבל זה לא הצליח, ביטחון. אז אני אקרא את השיר פסטורלה, מעין פסטורלה. מעל הבית תלויים המאווררים הגדולים, מסוקי הקרב מתל נוף. כאן למטה נמוג כבר ריח האורז מהקרבן של התאילנדים, ומכונת המיון רוטנת בסככה. בגלל כובע הצמר קשה לדעת אם טוואצ'אי הוא או ניפון. כהנא צדק, כתוב על חולצת הטריקו שמישהו תרם לו. מחרקי התריס המפוסקים אני רואה את השמש מחטטת בחיטה ואת הסלוקי רודף אחרי האורבים. זמרי המשי הבוקעים מהטרנזיסטור והצפצוף המקובקב לאחור של מסעית הפרי מסמלים כזמן לקום, למלא מים לכלבים, גיגית לברווז, חלב לקיפוד, להמטיר שיעלה מן האדמה הניחוח ואז להקשיב למבזק. הצעקה שאני מכיר מהמרחב ש... אני גדלתי בו כילד, זה הייתה הצעקה של הגול. אנחנו מאוד קרובים למגרש הבועל הישן פה בקטמון, והיו הרבה שבתות שלא הייתי הולך למשחקים כי הייתי ילד, והייתי יושב במרפסת במרחק של עוד קילומטר או שניים מהמדינה שמחכה לשמוע את הגול ולבדוק בשירים משערים כאילו מה קרה. אז אני רוצה באמת לקרוא שיר שנקרא גולים או גולים. הדגש אומר שזה גולים, הדגש בגימל ולא גולים. וזה כמובן שיר מחווה לרגל העלייה של הפועל קטמון לירושלים, לרגל גולים. מותר למחוא כפיים, אתם לא חייבים לשבת איתם כאן. גולים, כן. וגם כאן יש איזה עניין עם ערבים, וזה כאילו מדבר. אוקיי. גולים. ההסתדרות מכרה את המגרש ליזם, והפועל עברה לשחק באימקה, הבית של ביתר. על שטח האצטדיון הוקם מיזם גני קטמון, כמו כנסייה על בית כנסת. שנים נמנעתי מההליכה בשבילי הקומפלקס היוקרתי. רק לאחר שילדיי גדלו, שבתי לביקור. חיפשתי צללים מוכרים בברושים, ברוח, כמו ערבי. שגר בקטמון עד 1948. חומת היציע הצפוני שרדה, קרע בג'יצה אדריכלות הנובורישית, חור ברשת ההסברה. ליד קיר הזיכרון שניצב דום, כמו זקיף באנדרטה ללא זר, צעיפים אדומים שחורים, נר נשמה, תצלום ישן, שחזרתי לילדיי טריבונות, רחבות, שערים. אחר כך שיחקנו בפארק, על הדשא הכבוש, משפחות דתיות של שבת אחר הצהריים, והאדמה גרגרה ברגלינו, מדושנת עונג, מלטיפת הכדור. והזכרת את שחרית באלעל, אז אני לא יכולה להתאפק. כל מי שטס בטיסה טרנס-אטלנטית, במטוס מניו יורק לישראל, במטוס מלא חרדים,
יוכל להזדהות עם השיר הזה. אני מוכרחה להגיד שזה נכתב מאהבה. שחרית באלעד. פתחו תתה וסגרו תתה, ופתחו שוב וטרקו תתה, וקיפלו והעלו והורידו, וישבו וארזו והפילו, ומשכו מעל ראשי ערכות של תפילין, ופרסו חופות טלית, ונשקו והניפו, וטלטלו כבייחוד את גופם והגיפו, וליפפו וטיטפו, ואז משכו לאחור כנפות מעילים, והתיישבו, אך גם קמו, הו יהודים, לבדוק באשנב אם קלו המים. ופתחו את הטילים וסגרו את הטילים, ונעו ונדו מאירים במעברים, והקשיטו דברים מהזנב של המטוס לנשים שוב הרות המנענעות עוללים, הפותחות תתה וסוגרות תתה, ופותחות שוב ותורקות תתה, משגיחות לכל עבר, רק שמיים ותיבה. תנו לישון צבאות השם, מתחו את הרגליים, התרווחו בקורסה, נפשכם כבר אל מקדש אלוהי הקרבה,